בעצם תעסוק בנושא בניית מערכת לתקופת הקורונה. לפני שנתחיל ואסביר את ההדרכה, אני רק רוצה לומר שההדרכה הזאת מיועדת למערכת שכבר בנויה. כלומר, מערכת שבנינו בתחילת שנה, או מערכת שכרגע בנינו לפי המתווים. כרגע מה שאני מסבירה כרגע בהדרכה זה טיפים ושדרוגים שנוספו בשחף להקל על המערכת לפי המתווים שמשתנים מבעוד מועד. כמובן שכל בית ספר מבצע שינויים במערכת בשונה מאחד לשני, ולכן בסוף ההדרכה אנחנו נערוך איזשהו שאלות ותשובות, פורום שאלות ותשובות, לכל בית ספר שיש לו שינויים ובקשות שרלוונטיים עבור הבית ספר שלו והשינויים בצורת הבנייה שהוא עשה. איך אני אתחיל את ההדרכה? מה שכרגע מוצג לכם ואתם יכולים להסתכל ולראות, זה בעצם מערכת שמוצגת פה, מערכת בנויה, אתם יכולים להסתכל ולראות פה בכותרת שכתוב כאן הדגמה שיבוץ תשפ"א. במערכת הזאת יש כל מיני כיתות שונות, בין אם זה יסודי, בין אם זה על יסודי, יש גם קפסולות. אני אנסה למקם בהדרכה אותי כמה שיותר טיפים ושדרוגים שנוצרו בשחף על מנת להקל על הבנייה. אז דבר ראשון נדבר על האפשרות הראשונה שנוסף בשחף, בהגדרות לוח צלצולים, שם נמצא הפעולה שנקראת לוח הזמנים. מכיוון שבכל בית ספר לוח הזמנים הוא משתנה מכיתה לכיתה עקב המצב, אז נוצר צורך שבתי ספר ביקשו שניתן זמני שיעורים שונים בין כיתה לכיתה. איפה עושים את זה? אם אנחנו לוחצים על לשונית של הגדרות, לוח צלצולים, דרך אגב, אם אנחנו כבר מדברים על לוח צלצולים, אפשר להפעיל גם מערכת צלצולים דרך תוכנת שחף. מי שרוצה לדבר על זה אפשר לדבר איתנו בתמיכה של שחף ולקבל מענה בנושא הזה. כשאני לוחצת פה על לוח צלצולים, לכל שיעור בעצם מוגדר לי זמן. אבל אם אתם תסתכלו פה על הלשונית החדשה שנוספה, אנחנו יכולים לראות שיש לי כאן את כל הכיתות. אז יש לנו זמן שאני רוצה להגדיר לכל הבית ספר, שזה בעצם הזמן האידיאלי שתמיד אנחנו משתמשים בו, ויש זמנים שאפשר להגדיר פר כיתה. נניח, אני בוחרת כיתה א'1, מגדירה להם את הזמנים. אני אתן רק הדגמה איך אני מגדירה זמן, לוחצת פה על השיעור הראשון, לוחצת Enter, השיעור מתחיל ב8 וסיום השיעור של השיעור הראשון הוא מסתיים ב8:45. נניח, מכיוון כיתה א' יוצאת להפסקה מיד אחרי השיעור הראשון, כדי שלא יתקלו בשכבות ג' וד', אז מ8:45 עד השעה 9:00, אז רק אז הם יוצאים, בזמן הזה הם יוצאים להפסקה. כמובן, ברגע שאני עוברת לכיתה השנייה, נניח, אתם יכולים להסתכל שיש לי כאן יחסית פתאום כיתות גבוהות, כמובן זה מערכת הדגמה, כיתה ז'1, במקרה הזה ז'1 מתחילה ב8, מסיימת את השיעור ב8:30, ממשיכה לשיעור הבא שהוא ברצף, יהיה משעת 8:30 נניח, וברגע שבעצם עשיתי מ8:30 עד 8:30 והוא מתחיל את השיעור השני, כלומר עשיתי זמנים שונים מכיתה לכיתה. אז על מה דיברנו עכשיו? דיברנו בעצם על זמנים שונים בין כיתה לכיתה, וזה נמצא פה בהגדרות, לוח צלצולים, שיניתי פה את הזמנים, אתם יכולים להסתכל פה, אני משנה פה את הזמנים לפי מה שאני רוצה, פה אני משנה את הזמנים, ולוחצת על כפתור שמור. אחרי השלב הזה בעצם, שדיברתי פה על זמני שיעורים שונים, אני רוצה להמשיך הלאה ולהסביר על הצגת הגיליון והמערכת. בתחילת שנה, בתי ספר בעצם התחילו לבנות את הגיליון, כן קורונה, לא קורונה, הגיליון מתחיל להיבנות. ברגע שבנינו את הגיליון, אנחנו יכולים לראות פה את כיתה א'1, א'2, במושג חדש שקוראים לו קפסולות. אז כמובן הוצאנו סרטוני הדרכה והסברנו שיצרנו שדרוג חדש, איך לפצל קבוצה לקפסולה. אני מאמינה שרוב בתי ספר שכרגע נמצאים איתי, הם בעצם פיצלו את הקבוצה לקפסולה, אבל אני שוב אחזור ואסביר, וכל ההסבר שלי מאוד מאוד חשוב לי להסביר מה קורה במשוב. מה קורה במשוב ברגע שאנחנו מפצלים קבוצה לקפסולה. אז אני רוצה בעצם בכיתות א'1 לפצל כאן את כל הכיתות לקפסולות. אז א'1, במקום לעבור אחד לעשות קליק ימני בעכבר פיצול לקפסולות,
בעצם אני עומדת על השורה הראשונה, ועל השורה הראשונה, ביחד עם השיפט, לוחצת על שיפט, מסמנת את השורה האחרונה, נוצר לי בחירה מרובה של השורות, קליק ימני בעכבר, פיצול לשתי קפסולות. מה מסתמן שיוצא ברגע הזה? יוצא מצב שבעצם יצרתי לכל הכיתה הזאת קפסולה. מה קורה עם הקפסולה? הקפסולה בעצם במשוב הופכת להיות קבוצה משנית. אנחנו יצאנו בנקודת הנחה לכל הבתי ספר והסברנו וחידדנו מספר פעמים שצריך שלכל כיתה יהיה קבוצה ראשית. מה זה אומר קבוצה ראשית? תת, שפה, א1. תל, אנגלית, א1. בקבוצה הראשית בדרך כלל משובצים כל התלמידים של הכיתה, והם מיועדים לתעודה. זוהי נקודת ההנחה. ברגע מישהו שפיצל, עשה קליק ימני בעכבר, פיצול לשתי קפסולות, אוטומטית מאחורי הקלעים מופעל מנגנון, שאומר שהאנגלית קפסולה א' והאנגלית קפסולה ב' הופכות להיות משניות, וכל מה שמקלידים, כלומר הנתונים שמקלידים בקפסולה א', אם זה נוכחות, אם זה ציונים, אם זה אירועי התנהגות, הם מוצגים בקבוצה הראשית. מה שאנחנו מקלידים בקבוצה של קפסולה א' ומה שאנחנו מקלידים בקבוצה של קפסולה ב' מוצגים בקבוצה הראשית. וזה נקרא במילה אחרת איחוד נתונים. מה שאני רוצה שנייה לומר זה שאין בעיה בעצם לשנות את השם של המורה וזה לא משפיע. אם אני לוחצת פה על טל אני מחליטה שאריה ילמד את קפסולה א' וכוכבה תלמד את קפסולה ב' וטל יהיה אחראי על הקבוצה הראשית, אין שום בעיה בשינוי שם של מורים. אז זה נושא של הקפסולות. עכשיו אני עוברת כאן לעוד איזושהי כיתה מסוימת, אבל אם אתם מסתכלים פה בכיתה הזאת, מה שאני רוצה להדגים לכם שאני לא לוחצת ביחד עם השיפט בחירה מרובה לכל המקצועות, כי לא כל המקצועות בעצם אנחנו מפצלים לקפסולות, במיוחד במתווה החדש שעכשיו מדברים עליו, או שאנחנו כרגע נמצאים בו, יותר נכון, יש איזשהו לאו דווקא תקנון, בוא נקרא את זה במילה כללים מסוימים, שבהם ילמדו, נניח בכיתות הנמוכות יותר מדגישים את מקצועות השפה, מקצועות המתמטיקה, ומקצועות נניח האנגלית והמפתח הלב. כמה שיותר להתמקד במקצועות הליבה, או במקצועות הקניית הקריאה ובאלף ובו, ויותר במקצועות האנגלית והמתמטיקה. כל בית ספר לגופו הוא מחליט איזה קבוצות הוא כן רוצה לפצל לקפסולה. אז כמובן מה שאנחנו עושים, קליק ימני בעכבר, פיצול לקפסולה, אני לא מפצלת את כל הקבוצות, אין לי צורך. אם אני יודעת שהאנגלית הם לא ילמדו בקפסולה, אין צורך לפצל. וגם את המתמטיקה אני מפצלת לקפסולה. אם בתהליך הרגיל, באופן רגיל הם לומדים 4 שעות שבועיות א'2, כמובן אפשר להגדיל, מכיוון שהקפסולות אפשר להגדיל את זה ל8 שעות שבועיות, גם פה 8 שעות שבועיות, ולהחליף את המורות שמלמדות את המקצוע השפה בקפסולות. זה בנושא הזה, דיברתי גם על זה. משהו שחשוב לי לומר, בתי ספר רבים משנים את השם של המקצוע. נניח, המקצוע הזה מספר קבוצה 1974 הגיע למשוב בתור אומנות שמלמדת אותו המורה אילנה בכיתה ז'1. ואני רוצה לדבר על זה. אסור, ואני שוב אומר את זה, אסור לשנות שם של מקצוע. אסור לשנות שם של מקצוע. משוב לא מקבל שינוי שם של מקצוע. כמה שאנחנו נגיד אבל אני צריך את המקצוע הזה, מבחינת משוב הוא לא מאפשר. אם מישהו יש בעיה עם השם של המקצוע ובכל מקרה רוצה שבאמת ידבר עם תמיכת משוב, אנחנו לא מאפשרים שינוי שם של מקצוע. אבל, ותשימו לב לאבל שאני אומרת, אפשר לשנות למקצוע דומה. מה הכוונה שלי למקצוע דומה? אם פה כתוב מתמטיקה קפסולה א' ומתמטיקה קפסולה ב', ואני לא רוצה להציג במשוב שכתוב שם מתמטיקה קפסולה א', אני רוצה שיהיה כתוב להם בשם של המקצוע רק מתמטיקה. אני יכולה ללחוץ Enter ולהחליף את השם מקצוע למתמטיקה. מה זה נקרא במילה יותר ברורה? זה שם דומה. שם דומה אפשרי להחליף במשוב. שם דומה שהוא מכיל את השם שלו כבר. שם דומה. אבל אם כתבתם, אם אתם רוצים נגיד להחליף, אם אתם רוצים בעצם להחליף
שם כמו חנג לחינוך גופני או חינוך גופני לחנג, זה לא יתאפשר במשוב, זה לא נקרא שם דומה. יש חנג ויש חינוך גופני שזה לא שם דומה. אז כמובן גם אם אתם רוצים נניח להחליף מהבעה ללשון, לא אפשרי, יש לזה פתרונות, הפתרונות הם או שפשוט פותחים קבוצה חדשה בשחף ומעבירים אותה למשוב ואז עושים איחוד נתונים, ואת זה אפשר לדבר עם התמיכה שלנו בשחף וניתן לזה פתרונות מה קורה בשינוי שם של מקצוע, כמובן בשם של מקצוע אחד, לא בכמות של שמות, אנחנו לא נותנים על זה פתרון, צריך להחזיר את השמות המקוריים. ולמה זה נוצר? למה נוצר מצב שהרבה בתי ספר מחליטים לשנות את השם של המקצוע? כי הם הגיעו למצב שהם צריכים כל מיני, לפי המתווים, כל פעם משנים בעצם את הנתונים של הקבוצות. פעם הקבוצה לא תלמד, פעם הקבוצה לא תלמד. לפיכך, בעצם השחף נתנו שדרוג נוסף, וזה העתקת נתונים בין פרופילים. כאשר אנחנו יוצרים פרופיל חדש, או שאנחנו רוצים לקחת מערכת מפרופילים קודמים, אנחנו כרגע נמצאים, נראה לי, אם אני כבר התחלתי לספור, בשינוי מערכת הרביעי בתחילת שנה. השינויי מערכת משתנים כל הזמן, ולפעמים, עכשיו נגיד אם אנחנו חזרנו לקפסולה, לפני המתווה הזה שחזרנו לקפסולות, היה מתווה של הלמידה מרחוק. אז יש לנו איזשהו פרופיל של למידה מרחוק. עכשיו מה אנחנו נמצאים? בקפסולות. אנחנו רוצים, אז מה אנחנו עושים? ברגע שאנחנו נמצאים בקפסולות, אנחנו רוצים לחזור לפרופיל שעבדנו עליו בתור קפסולות. אבל אנחנו רוצים להתבסס עליו, לא רוצים דווקא לעשות את כל השינויים שיש לו. דווקא לקחת את כל המערכת ועליו לבצע את השינויים. אנחנו רוצים רק להתבסס עליו, וזה מה שנקרא העתקת גיליון בין פרופילים, ותכף אני אסביר מה זה אומר. יש כאן שאלה ששאלו אותי, איך אני יכול לדעת או לתקן מספרים שגויים, תכף אנחנו נדבר על זה, אני עוד לא הרחבתי את כל חשיבות הקבוצות, ותכף אני אסביר ואפרט יותר לעומק מה אנחנו עושים במקרים כאלו ואחרים. מה שחשוב לי לציין ולומר, ששוב, כל בית ספר בונה את זה בצורה שונה. אני כרגע מעניקה לכם ומסבירה לכם טיפים, עקרונות, חשיבות מסוימת לגבי ערך של קבוצות, ומהכלים שכרגע אני מסבירה, תבנו לפי הצרכים שלכם. יש בתי ספר, ואתם יודעים, למה כל בית ספר זה שונה? כי יש בתי ספר שהם יסודי ועל יסודי, ואם אנחנו נמשיך ונדבר, יש בתי ספר שיש להם כיתות של 50 תלמידים שצריכים לפצל לשלושה קפסולות. יש בתי ספר, שזה עוד נושא שאני צריכה לדבר עליו, שלקחו 2 כיתות ויצרו כיתה שלישית שהיא תהיה הקפסולה. במקום, בעצם יצרו משתי כיתות כיתה נוספת. שלאו דווקא הם לקחו, כמו שעשיתי פה בהדגמה, לקחו את כיתה א'1 וחילקו אותה לשני קפסולות. יש כל מיני שינויים, יש מתווים שיש יותר תקציב של שעות של מורים, יש פחות, המון דברים משתנים מבית ספר לבית ספר, לכן אני לא יכולה לפרט דווקא ספציפי כל בית ספר מה ההמלצה שלי, כי אני לא אסיים את ההדרכה לעולם. מה שכן אני מסדירה שנותנת לכם טיפים, וכל אחד ייקח מהטיפים האלה ומה שמתאים לצרכים שלו. אז בואו נמשיך ונדבר על העתקת גיליון בין פרופילים. העתקת גיליון בין פרופילים זה גם שדרוג חדש שנוצר בגלל המצב הזה של הקורונה, ושאני לוחצת עליו, יש לי פה אופציה לבחור מאיזה פרופיל אני רוצה להעתיק. עכשיו למה אני לא רואה עוד רשימה של פרופילים? אתם רואים פה באיזה פרופיל אני נמצאת? הדגמה שיבוץ תשפ"א. מה הוא מציג לי? או תרשי או הדגמה שיבוץ תשפ"א. למה הוא לא מציג לי את כל הפרופילים? כי הייתי צריכה להוריד אותה מהשרת. מה הכוונה? אני הולכת פה להגדרות, פרופילים, ואני לוחצת פה על יבוא פרופיל משרת, ואני מורידה את הפרופילים שאני רוצה להעתיק מהם את המידע. אז כמובן, אז אני מעתיקה את מערכת תשפ"א אני רוצה להעתיק, ואני רוצה גם את א' עד ג', מערכת A ו-W למידה מרחוק ומקרוב, שזה בדיוק המערכת שמתאימה לתקופה הזאת, ועושה חזרה. הורדתי את הפרופילים הללו לרשימת הפרופילים, וחוזרת להעתקת גיליון בין פרופילים. כרגע מה שאני רוצה להעתיק, אני רוצה להעתיק את מה שבניתי לכיתות A ו מקרוב ומרחוק, כי הם לומדים גם מקרוב וגם מרחוק, וזה מה שאני רוצה להדגים לכם. אז אני עומדת פה על הפרופילים, מערכת א' עד ו' למידה מרחוק ומקרוב, כאן פרופיל. מה הוא מציג לי פה? כמובן נבחר באיזה מהדורה המערכת נמצאת, כרגע בפרופיל הזה יש רק מהדורה אחת, אז אין לנו אופציות לבחירה.
אז אני אבחר רק מהדורה אחת, ופה בעצם אני אסמן איזה קבוצות לימוד אני רוצה להעתיק. במקרה הזה אני רוצה להעתיק רק את קבוצות של כיתה A, אז באמת אני אסמן את הקבוצות של כיתה A, ואת הקבוצות האלה אני רוצה להוסיף לגיליון. למה את הקבוצות האלה אני רוצה להוסיף לגיליון? אם אתם תסתכלו בגיליון, אין כאן קבוצות של כיתה A, ולכן אני רוצה להביא את זה מגיליון אחר. אז זה בעצם מה שאני עושה, אני מעתיקה את כיתות A, בסדר? ברגע הזה אני לוחצת כאן על העתקת קבוצות, מסמנת פה, איפה שאני עומדת כרגע עם העכבר, העתקת קבוצות, וגם העתקת מערכת. המערכת שבנינו לכיתה A, אני גם רוצה שתעתיק לי אותה לתוך המערכת של הפרופיל הזה. הנוכחי שאני עומדת עליו, בצע העתקה. מה שנוצר לי בעצם, אתם ממש יכולים לראות שבסוף הגיליון, אני מאמינה שזה בסוף הגיליון, כן? הנה כיתה A שלי, הקבוצות לימוד של כיתה A, עם המערכת השבועית, אם אני אפתח את כיתה A, אני יכולה לראות את המערכת, ואתם ממש יכולים לראות ממש מערכת שנבנתה לפי הפרופיל הקודם עם מקוון, התצוגה של איזה שיעור זה מקוון סינכרוני או אסינכרוני, שגם על זה אנחנו תכף נדבר בהמשך ההדרכה. אני רוצה נניח, אם אתם מסתכלים פה על הגיליון שלי, אני קצת אעלה למעלה, אנחנו נדפדף, הגיליון ארוך מאוד, אני רוצה להציג לכם שכרגע, מה שכרגע מופיע לי, נגיד אנחנו רוצים להעתיק רק את המערכת שעשינו לכיתות ח' בלי ההקבצות. מה הכוונה שלי? כרגע אם אני נכנסת למערכת של כיתה ח', זה המערכת שמופיעה. אני לא רוצה את המערכת הזאת. מבחינת הקבוצות זה אותן קבוצות. הקבוצות שהיו בפרופיל הקודם, זה הקבוצות שנמצאות כרגע. איך אני יודעת מה זה קבוצה? ועל זה אני רוצה כרגע להסביר. כל קבוצה יש לה קוד. מה זה הקוד? מספר הקבוצה. ל-160 זה מספר הקבוצה. 244 זה מספר הקבוצה. 179 זה מספר הקבוצה. כשהקבוצה הזאת מגיעה למשוב, היא מגיעה כמספר 179, בסדר? כמקצוע חינוך, מוניקה לכיתה ח'1. ברגע שאנחנו משנים את הערכים או את המספרים, יכול להיווצר מצב שזה יגרום לבלגן במשוב. עכשיו, מה הכוונה שלי? למה העתקת גיליון בין פרופילים היא מאוד מומלצת? כי מה קורה? הרבה בתי ספר לא רוצים להשתמש בקבוצות. למה הם לא רוצים? כי אומרים, לא, אבל בכיתה ח'1 יש לי שינויים כאלו, ובכיתה נגיד י"ב יש לי שינויים אחרים מכיתה ח'1, ואז הפרופילים לא תואמים, ואז הם מתחילים ליצור עוד קבוצות. ומה נוצר למורה? קבוצות רבות במערכת. כלומר, יכול להיות למוניקה קבוצות לימוד של חינוך 5 פעמים. חינוך ח'1, עוד פעם חינוך ח'1, עוד פעם חינוך ח'1, עוד פעם חינוך ח'1. לאורך כל הדרך, עד סוף שנת תשפ"א, בואו נקווה שהקורונה באמת תסתיים בכמה שיותר מהר, אבל כמה שיותר, אפילו אסור, בואו נדבר על זה במילה של אסור, אסור לנו ליצור קבוצה שכבר קיימת, כלומר, אם למורה ציפי יש לה כבר קבוצה של ספרות של ח'1, אין צורך ליצור לה עוד אחת, לקחת את הקבוצה הזאת ולהשתמש בה. מה זה אומר להשתמש בה? אם היא לא קיימת בגיליון הזה, אז להביא אותה, איך אנחנו מביאים קבוצה? על ידי הטיפ שבעצם השדרוג שהוספנו, העתקת גיליון בין פרופילים. כשאני עומדת פה על הפרופילים, נניח, אני עומדת על מערכת השפעה, הראשון לעשירי תן פרופיל, אני יכולה לראות פה בעצם את הקבוצות לימוד עם המערכות, ונניח בואו נסתכל, יש לנו כאן קבוצות של זין 3, אני רק רוצה לראות פה בשביל ההדגמה שיש לי פה זין 3, הנה זין 3. בואו נסתכל פה על המערכת של זין 3. כשאני לוחצת על העתקת גיליון בין פרופילים, ונגיד חסר לי בכיתה זין 3 קבוצה שלא קיימת פה, בסדר? אז אני עומדת פה על מערכת הראשון לעשירי, תן פרופיל, והולכת פה לזין 3, מסתכלת אומנות קיימי, שאתם יכולים להסתכל ש-1972 זה בדיוק אותו מספר קבוצה, 1972. אז זה מצוין. מבחינתי שאנחנו מתבססים על אותו מספר קבוצה, זה סימן העיקר שאתם עובדים בצורה נכונה. אז אני יכולה להסתכל שקיים לי כאן כל הקבוצות 45, 48, 44, בעיקרון אין לי כל כך הרבה מה להעתיק, אבל במקרה הזה נניח אני רוצה להוסיף את 49, ובואו נצא מנקודת הנחה ש-49 לא קיימת פה. מה שאני עושה,
אני לא יוצרת לענת קבוצה חדשה בשם הבא, אני הולכת להביא את הקבוצה הזאת ממקום אחר. ואז מה אני עושה? בצע העתקה, העתק קבוצות, העתק מערכת, ובצע העתקה. אנא בחרו מהדורה, אני בוחרת מהדורה הראשונה, ובצע העתקה. בעצם הוא הועתק לי המספר 49, כמובן אם הוא רואה שקבוצה מספר 49 קיימת, הוא פשוט מדלג ולא מעתיק אותה לתוך הגיליון. סליחה, אם מראש העתקנו פשוט את כל הפרופיל, אז אני לא צריכה מקצוע, נכון? לא, את לא צריכה. זה מה שכרגע אני מסבירה, זה כאשר יש מתווים שונים. כלומר, רוצים לקחת מפרופיל אחד את הגיליון, ומפרופיל שני רוצים להעתיק בו את המערכת. זה הנושא הזה שנקרא העתקת גיליון בין פרופילים. כאשר אנחנו רוצים לקחת מכל פרופיל משהו ספציפי, עד היום לא היה את האופציה. כאשר אנחנו פותחים פרופיל חדש, אפשר להעתיק ממנו את כל הגיליון. אי אפשר לקחת מכמה גיליונות נקודות שונות. נניח מגיליון אחד אני רוצה להעתיק את כיתות א', מגיליון שני אני רוצה להעתיק את כיתות י' וי"א, ומגיליון שלישי אני רוצה להעתיק רק את המערכת של כל הגיליון. מה שנוצר בתקופת הקורונה, שנוצר מצב שבעצם יוצרים המון פרופילים, והמתווים מאוד דומים ומשתנים מאחד לשני. למה הכוונה שלי? עכשיו אנחנו במתווה שמדבר כאן על קפסולות, אבל גם מגביל את המורים במספר הקפסולות שהם יכולים להיות מהמתווה השונים. אז כמובן אנחנו ניצור, או שנתבסס על הפרופיל של הקפסולות, נחזור אליו ונעשה עליו שינויים, או שנפתח פרופיל חדש וננסה בעזרת הכפתור הזה, אם הוא יעזור לנו כמובן, יש בתי ספר שאין להם צורך בכפתור הזה, לנסות כמה שיותר להקל עליכם בבניית המערכת. עכשיו, בתי ספר שנוצר מצב שהם צריכים דווקא את המספר קבוצה הזה, והם לא יודעים איפה הוא נמצא המספר קבוצה הזה. כלומר, מה הכוונה שלי? נניח, יש לנו מקצוע בשם קבוצת לימוד בגיליון, שקוראים לה זין 3, ולמקצוע הזה בעצם, השם של המקצוע שלו זה האנגלית. עכשיו, אנחנו יודעים שהאנגלית במשוב מופיע, יש קבוצה כזאת של אנגלית שהיא מופיעה, ובשחף אנחנו לא מוצאים את הקבוצה הזאת, לא מוצאים אותה, ואנחנו צריכים שהיא כן תופיע. ברגע שניצור קבוצה חדשה, מה יקרה? ייווצר מצב שיש שתי קבוצות אנגלית לאותו מורה, לאותו שם מורה. מה שאני צריכה לעשות, אני בעצם צריכה ליצור את אותו מספר קבוצה, וזה משהו שאני בטוחה שרוב בתי ספר לא מכירים, את אותו מספר קבוצה ואת אותו ערך. אני שוב אחזור על מה שאמרתי. במשוב קיים קבוצת אנגלית. נניח בואו נפתח ניצור קבוצה חדשה בגיליון, שעה אחת עם המורה אתי, היא מלמדת אותם אנגלית בכיתה זין 3, או בקפסולה זין 3, זה לא משנה לי פה, בכיתה זין 3, והקבוצה שבעצם יצרתי, המספר קבוצה שלה זה 6399, אבל במשוב המספר קבוצה הזה הוא מספר אחר. נניח המספר קבוצה של זין 3 במשוב הוא נניח 50, בסדר? יכול להיות ש50 קיים פה בגיליון, לפני שאני אבחר 50 אני אבדוק אם הוא קיים בגיליון. אין קבוצה כזאת 50, בסדר, אין קבוצה 50, נניח בואו נצא מנקודת הנחה שהקבוצה אותי 50 ואני צריכה אותה, אני רוצה שפה יופיע קבוצת אנגלית של 50, למה אני צריכה אותה גם בשחף? א', כדי לבנות למערכת לפי האנגלית, ב', יכול להיות שאני צריכה לשנות את הרכב התלמידים, נניח נצא מנקודת הנחה שבית ספר צריך לשנות את הרכב התלמידים בקבוצה, ואין לו את הקבוצה הזאת, איך אנחנו מחליפים מספר קבוצה? זה מה הכוונה שלי. עד עכשיו הסברת את כל התיאוריות כדי להסביר לכם נקודה מאוד חשובה, איך אנחנו מחליפים מספר קבוצה. כדי להחליף מספר קבוצה, לוחצים על Ctrl Shift B. Ctrl Shift B מעדכן את מספר הקבוצה למה שאנחנו רוצים. כמובן הוא מעדכן לכם מספר קבוצה, שהמספר קבוצה זה לא קיים בגיליון, וזה באמת המספר קבוצה שקיים במשוב. אז כמו שאמרתי לכם וציינתי לכם, אנגלית של זין 3 היא מספר 50 במשוב. אז לכן אני כותבת פה 50, עדכן מספר קבוצה, ומה נוצר? התחלף המספר ל-50. ושינוי שם של מספר קבוצה יכול לפתור לכם הרבה בעיות. אחד מהבעיות הוא שאנחנו רוצים נניח להמשיך את ההקלדה של הנוכחות וציונים על אותו מספר קבוצה. אתם צריכים להבין שהנתונים והנוכחות
הם הולכים לפי מספר הקבוצה, כלומר אם המורה בתחילת שנה מהראשון לתשיעי עד לפני שבועיים הקלידה ב-45, שם נשמר כל התוכן ב-45, וברגע שהגענו לאיזשהו צומת דרכים ואנחנו רוצים להמשיך את ההקלדה של הציונים ב-45, אפשר, מה הכי פשוט גם לעשות? לשנות את המספר קבוצה. כמובן שצריך לעשות איזושהי בדיקת תקינות, שהקבוצה אותי באמת תקינה, וזה המספר קבוצה, והיא לא קיימת בגיליון, זה כבר אתם תקבלו על זה התראות. דבר נוסף, משהו שחשוב לי לציין, קבוצות כפולות, שחף לא מעביר קבוצה כפולה. מה זה אומר קבוצה כפולה? כאשר התוכן של הקבוצה חוזר על עצמו. נניח קבוצה מלי ספרות זין 3 קיימת שוב פעם בגיליון, והנה ניסיתי העתק הדבק, הוא לא יעביר את הקבוצה של מלי, הוא יעביר רק קבוצה אחת של מלי. הוא יעביר כרגע רק קבוצה אחת של מלי, הוא יעביר כרגע רק קבוצה אחת של מלי, אבל אם אנחנו באים מגיליון אחר, מעבירים לא מגיליון אחר, מפרופיל אחר, אם אני מעבירה מהפרופיל הזה את מלי של זין 3, שהמספר שלו זה 45, ובפרופיל אחר כתוב ספרות זין 3 והמספר קבוצה הוא 60, אין אכיפה על זה. אין אכיפה על זה, זה אומר, כלומר, יהיה קבוצות כפולות למעלי במשוב של ספרות, כי זה משני פרופילים שונים, ואין לו סימן הכיר לקבוצות כפולות, דגש מאוד חשוב. בואו נמשיך הלאה. בעצם דיברנו כאן על הקפסולות, כמובן אתם יודעים שאם אני נכנסת למערכת של הקפסולה, הוא מעתיק את המערכת. מה הכוונה? בואו נסתכל. בואו ניכנס למערכת של כיתה א'1. אתם רואים שא'1 יש לה בעצם מערכת שנבנתה בזמנו. אם אני נכנסת לכיתה א'1א', שזה אומר קפסולה א', יש לנו גם כפתור נוסף, אני בטוחה שרובם מכירים אותו, זה העתקת מערכת ראשית לקפסולה. כלומר, אנחנו רוצים להתבסס על אותה מערכת שבנינו בתחילת שנה או לפני שבועיים, להתבסס על אותה מערכת, ובמקום להתחיל לשבץ אחד-אחד, מה הכפתור הזה? העתקת מערכת ראשית לקפסולה, מה שמשובץ במערכת הראשית שיועתק לקפסולה. אם אני לוחצת על הכפתור הזה, פשוט, אם אני אשים את כיתה א'1 ו-א'2 במקביל אחת לשנייה, א'1 ו-א'1 קפסולה במקביל אחת לשנייה, אפשר ממש לראות, אם היה פה משה אומנות קפסולה א', ממש אתם יכולים לראות שיש פה את המורה משה אומנות א'1, ופה אתם יכולים לראות שיש פה בעצם א'1א', משה אומנות קפסולה א', כנ"ל גם אפשר לעשות את זה ב-א'1ב'. כרגע האופציה הזאת היא לא רלוונטית למתווה החדש, כי באמת אנחנו כמה שיותר רוצים לשבץ מקצועות כמו שפה ומתמטיקה ומקצועות ליבה שהם יותר חשובים כרגע בשביל הספק החומר, אבל תכירו את הכפתור הזה נמצא רק בקפסולות. אם אני אלך ל-א'1 אני לא אראה את הכפתור הזה, זה כפתור שנמצא רק בקפסולות. אז זה לגבי העתקה. עכשיו, אנחנו נכנסים לעוד נושא. בעצם רוב הבתי ספר מדברים איתי על מצב כזה שיש שעות שהם... אפשר משהו לגבי הקפסולה? כן. אם אני רוצה לשבץ מקצוע אחר במקביל לאומנות. להחליף את המקצוע האומנות? להחליף את השם מקצוע? לא להחליף אותו, לא. בקפסולה א' נניח אומנות, ובקפסולה ב' משנה. מקצוע אחר, לא להעתיק אותו בעצם אני מנסה שנייה להבין, יש לנו פה הבאה, בסדר? שאני פיצלתי את זה לקפסולות, אז בקפסולה א' ילמדו הבאה קפסולה א', ובקפסולה ב' את רוצה לשנות פה את השם לאומנות? נכון. אז שוב, כל עוד, אני אסביר, כל עוד הקפסולה עוד לא הגיעה למשוב, כלומר לא העברת את הקבוצה אותי למשוב. לא, המקצוע קיים, הוא קיים, רק שאני רוצה שבאותה שעה ילמדו שני מורים באותה כיתה. לקפסולה. זה בסופו של דבר בעצם, זה נקרא אילוץ, זה קשור למערכת, לשיבוץ מערכת. את רוצה שאני אאלץ שם, הבנתי. כן, לאלץ שם את המערכת, ובעצם קפסולה וקפסולה ב' ילמדו במקביל. אין בעיה, זה רק לאלץ את המערכת, זה כאילו קשור לשיבוץ מערכת. הבנתי. בסדר? תודה, כן. בבקשה, בשמחה. אני רוצה שנייה לחדד עוד משהו שהוא חשוב. אם אתם מסתכלים פה, באמת כתבתי אפילו פה הערה. אתם יכולים לראות פה שהבאה, בעצם מה קורה במקצוע הבאה? אני אתן דוגמה במקצוע הבאה. הבאה בעצם לומדים בשתי סוגים. סוג אחד שלומדים בכיתות עצמם, פרונטלי, שזה אומר בקפסולות, הבאה קפסולה א', הבאה קפסולה ב'.
כלומר, שעה הקפסולה א' לומדת, שעה הקפסולה ב', ועוד שעה הכיתה לומדת בלמידה מרחוק. עכשיו, מה נוצר? אתם יכולים להסתכל ולראות שבעצם תלמיד, מה הוא מקבל? הוא מקבל זין 1א', שהמערכת שלו דלילה, כי הוא לומד בחצאי שבוע נניח, ויש לנו זין 1ב' שהם גם מערכת דלילה, ויש את זין 1. עכשיו, מה אנחנו נגיע למצב שבעצם כל הלמידה מרחוק, איך אנחנו נשבץ בעצם את השעות של הלמידה מרחוק? כי מכיוון שהקפסולה א' משובץ נניח פה 15 תלמידים, ובקפסולה ב' משובץ 15 תלמידים, ובלמידה מרחוק זה כל ה-30 תלמידים, אנחנו צריכים קבוצה בשביל זה. זה קבוצה לחצי כיתה, זה קבוצה לחצי כיתה, ומה עם קבוצה של כל הכיתה? הקבוצה של כל הכיתה זה הקבוצה הראשית. אבל מה, עכשיו תשאלו אותי את השאלה יותר מתקדמת, בקבוצה הראשית מצוין רק זין 1. אם אני רוצה מה אנחנו משדרים בעצם למורים? כרגע, אנחנו כרגע נמצאים במצב של קפסולות, כלומר הכיתות מחולקות לשניים, ובמהלך השבוע הם לומדים גם בלמידה מרחוק וגם מקרוב. אם אנחנו רוצים גם בכיתה זין 1א', גם בקפסולה, שיראו את המקצועות של למידה מרחוק, מה שאני עושה הכי פשוט שיש, שאני נכנסת פה לכיתות, ואני מצרפת פה את זין 1א', זין 1א', זין 1ב', אני מצרפת, ואתם יכולים ממש לראות שמה יקרה ברגע הזה, ברגע שצירפתי את שני הכיתות של זין 1א' וזין 1ב', בתוך הכיתה עצמה של זין 1 אני אראה את מקצוע הבא שהם לומדים פה, שזה הלמידה מרחוק. פה נמצא עינת הבאה, ותכף אנחנו נסביר איך התלמידים מוצג להם סוג למידה, זה עוד מעט אנחנו נתקדם בהמשך הדרכה, אנחנו נסביר. אז ההמלצה שלי בקבוצות של למידה מרחוק, לצרף פה את הכיתות של זין 1א', זין 1ב' ואת הכיתה הראשית. כלומר, שתי הקפסולות והכיתה הראשית, המלצה שלי לצרף. עכשיו, ממילא למשוב יעבור רק כיתה זין 1, אפילו שאתם רואים כאן 3 כיתות, אבל הסמל כיתה של 3 הכיתות זה זין 1, אז זה לא משנה לנו שאנחנו מצרפים פה את 3 הכיתות, כלומר, כל תלמיד יראה במערכת שלו, אם הוא תלמיד של קפסולה של זין 1ב', הוא יראה במערכת שלו את המערכת שלו של קפסולות, הנה כתוב לו ממש קפסולה ב', קפסולה ב', קפסולה ב', והוא יראה פה את הבאה. מה זה הבאה? זה הלמידה מרחוק שלו. זה בנושא של איך אנחנו בעצם בונים מערכת גם של למידה מרחוק וגם של קפסולות. עכשיו, יש עוד משהו שגם נצרך, שבתי ספר מעוניינים לדעת כמה מורה מלמד, כמה קבוצות המורה מלמד בשביל המתווה. אז יש 2 דוחות שאפשר להוציא. אפשר ללכת פה לדוחות, מערכת שעות, בתכנון שעות. אז אם אנחנו מסתכלים פה על הדוחות, יש לנו כאן מספר קבוצות למורה. ואני אסביר מה זה אומר מספר קבוצות למורה. אז קודם כל אנחנו מסמנים רק עצי קבוצות משובצות, רק קבוצות משובצות. אתם רואים, נגיד הקבוצה אותי לא משובצת, היא 0. הקבוצה אותי גם משובצת, היא 0. יש לנו, אני מאמינה שיש הרבה קבוצות בגיליון שהן לא משובצות כי אין צורך בהן, אבל הן עדיין קיימות, אז בעצם הצג רק קבוצות משובצות. הצג גם את הקפסולות שיפריד לי מה זה קפסולה ומה זה, ו10 קבוצות מקוונות. כלומר, כל הקבוצות שהגדרתי, ששיבצתי במערכת וסימנתי להם שזה סוג למידה מקוון, הוא לא סופר כי אין צורך לספור. אני עושה הצג דוח, ומה שאתם יכולים נגיד להסתכל על אביבה, שהיא מלמדת 4 קבוצות. אתם רואים פה, ניתן דוגמה, המורה אביבה מלמדת 4 קבוצות. אם אני אלך למערכת, לא למערכת, כלומר אני אסמן פה את אביבה, הנה היא מסומנת לי, אביבה, לסנן פה בגיליון, אני אראה באמת, אני אספור כמה קבוצות היא מלמדת, אז באמת היא מלמדת קבוצה אחת של מתמטיקה 3 יחידות, שזה אומר כיתות ז', עוד קבוצה של גיאוגרפיה, במקרה הזה הם לא פיצלו לקפסולות, אבל זה רק בשביל ההדגמה, ויש לנו את ח' וז' 4, אז אם אני סופרת 1, 2, 3, 4 קבוצות. אפשר ללכת שוב לדוחות, מערכת שעות, אני מראה לכם דוח קצת, אני אישית יותר אוהבת אותו, ריכוז מורים לכיתות, אני מסמנת פה את כל הכיתות, אתם יכולים להסתכל, אני ממש מסמנת את כל הכיתות, הצג דוח, והוא מציג לי עבור כל מורה איזה כיתות הוא מלמד. נגיד כוכבה, הוא מציג לי איזה כיתות היא מלמדת, אבל פה אין חשיבות לקבוצות שכן שיבצת או לא שיבצת. נגיד אם יש למשה קבוצה באומנות של א' 1 והיא לא משובצת,
הוא עדיין יחשב אותה. אז שני הדוחות האלו הם יכולים לעזור לכם לבדוק כמה קבוצות כל מורה נמצא, ולבדוק לפי המתווה שהכל תקין. מה עוד אני רוצה לומר? אם אני נכנסת למערכת הכיתתית, אני מאמינה שכולם כבר מכירים את האופציות, יש לנו אפשרות לערוך סוג למידה. קליק ימני בעכבר, ערוך מאפיינים לפי שבוע, וערוך סוג למידה. מה זה אומר שני האופציות האלה? ערוך סוג למידה זה לאורך כל השנה, ברגע שאני מגדירה את שפה של דורית שזה מקוון סינכרוני, אז בעצם לאורך כל השנה זה יהיה מקוון סינכרוני. אבל נוצר מצב שהרבה בתי ספר טוענים ואומרים זה פר שבוע, אז יש אפשרות להגדיר, קליק ימני בעכבר, ערוך מאפיינים לפי שבוע. בלפי שבוע אני יכולה לעדכן הערה, להוסיף הערה, אני יכולה לערוך שיבוץ לפי שבוע, ועדכן סוג למידה לשבוע הזה, ואני מגדירה שבשבוע הזה זה יהיה מקוון סינכרוני. או בעצם יש לנו פה מתקדם, שאתם יכולים פה בסוג למידה להגדיר שזה מקוון סינכרוני, בצע לכל המורים של ההקבצה, או בצע לכל השיעורים ביום, כלומר כל השיעורים של היום הזה, ביום הזה לומדים, בדרך כלל מה אין שמנקודת הנחה שבאותו יום לומדים כולם במקוון סינכרוני, אז בעצם נוסע בצע לכל השיעורים ביום, שמור. עכשיו, אתם צריכים להבין לאיזה רמה הגעתי. הגעתי למצב של ערוך מאפיינים. קליק ימני בעכבר, ערוך מאפיינים לפי שבוע, עדכן סוג למידה לשבוע הזה, מתקדם. לקחתי בעצם שזה יהיה רק השבוע הזה, לאורך כל היום הם ילמדו. אם אני אעבור שבוע הבא, תסתכלו פה עברתי בתאריכים, רק רגע, על מנת להדגים לכם, זה השבוע הראשון, שבוע הבא לא יוצג, שבוע הבא לא יוצג, ולמה זה יוצג? כי לא עשיתי ארוך לפי שבוע, הלכתי לפי ארוך סוג למידה. בסדר? מי שרוצה מתקדם, כלומר להגדיר לכל היום במקום לעבור אחד-אחד, אז זה נמצא בארוך מאפיינים לפי שבוע, עדכן סוג למידה, מתקדם, מקוון הסינכרוני, אם אנחנו רוצים להגדיר את הסוג למידה הזה שזה יהיה אחרת, כמובן אני מאמינה שאתם מכירים זאת. יש לנו עוד אופציה, ללכת לגיליון, ובגיליון עצמו, בתוך הגיליון, לתוך הקבוצות לימוד, אם אני עומדת פה, בואו נלך לקבוצת לימוד, נגיד אומנות, קליק ימני בעכבר, עדכן סוג למידה, כלומר כל מקצועות האומנות שלנו בכיתה ט'2, הם ילמדו מקוון סינכרוני, ולכן אני עושה עדכן לכל השנה, לא עדכן לשבוע אחד, עדכן לכל השנה, שמור. אם אני אכנס פה לט'2, אני אראה תמיד שמקצועות האומנות לומדים בשיעור מקוון. גם בפנים בתוך הגיליון אפשר לעשות קליק ימני בעכבר או עדכן סוג למידה ולהגדיר את הסוג למידה שאנחנו רוצים שהתלמידים ילמדו. תראו, הסוג למידה, ברגע שאני מגדירה, הולכת כאן מבית 2 באזרחות, אני עושה קליק ימני בעכבר, סוג למידה מקוון סינכרוני, ברגע שאני מגדירה את זה פה, משוב לא מקבל, אין להם משוב הקראה שזה שיעור מקוון. איפה מוצג המידע הזה? הוא מוצג בהדפסה של הדוחות. אם אני עושה, לחצתי פה על המדפסת, אני עושה הצג דוח, אני ממש יכולה לראות שכתוב כאן שיעור מקוון. או בשליחת אינטרנט, שליחת מערכות מורה, איזה מורה זה היה? ססון, אני אלך פה למורה ססון, נפתח פה דרך הפתיחה, אני יכולה לראות פה שהוא מצוין לו שזה שיעור מקוון. ומה שאני רוצה לומר לכם ולהדגיש לכם, בבקשה תנצלו את השימוש החינמי באפליקציה ובאתר של שחף. כל מי שהתחיל לא מפסיק להודות ולומר שזה עשה לו חיים הרבה יותר קלים. מה יש באפליקציה של שחף? עכשיו, כל מה שעכשיו הצגנו אנחנו מציגים את זה למורה, לשלוח מערכות זה למורים, להדפיס דוח זה למורים. מה עם התלמידים? מתי התלמידים ידעו שיש להם שיעור מקוון? אתם יודעים, המתווים משתנים כל הזמן, המערכות משתנות כל הזמן. איך אנחנו נציג לתלמיד לפי השינויים? דרך השימוש באפליקציה של שחף. ברגע שתלמיד משתמש באפליקציה של שחף, הרבה יותר קל לו לראות ולהבין את החומר. נניח אם אנחנו מדברים כאן על י"ב 2, אתם ממש יכולים לראות שיש לנו כאן את כיתה י"ב 2 ויש להם כאן שיעור מקוון,
הדבר הנוסף שאני יכולה להכניס זה גם קישורים. נניח אם בשיעור מקוון אני רוצה להוסיף להם קישור של הזום, או קישור לכיתה קלאסרום, או קישור לחומר למידה או למודל, איזשהו קישור מסוים שאני רוצה לצרף לתלמידים, אפשר לצרף פה בתוך השחף, להוסיף בעזרת הערה קישור, וזה מוצג לתלמיד. אני אעתיק איזשהו קישור מסוים, בסדר? נניח, אני מעתיקה כרגע קישור של זום. נניח סתם בשביל ההדגמה אני מעתיקה קישור. יש לי כבר העתקתי קישור כרגע, אני לא יודעת אם שמתם לב, אני עושה הדבק, ויש לי פה קישור, רק תשימו לב שהקישור הוא באמת נכון, HTTP בהתחלה או www לפי הקישורים הרלוונטיים, שמור. בעצם מה הכנסתי פה? הכנסתי פה קישור. ברגע שאני אלחץ על אינטרנט, יצאו מערכות לאתר, ואני אעשה יצוא לאתר, שזה הכתובת הזאת שנמצאת פה, אני אעשה גם יצוא לכיתות י"ב, כי זה כיתה י"ב 2, אני אעשה יצוא. ברגע שעכשיו אני עשיתי את היצוא הזה לאתר, התלמידים בעצם מה שהם רואים, הם רואים את הקישור שהצגתי להם, וזה מה שאני רוצה עכשיו כרגע להראות לכם, את הקישור שכרגע רואים בי"ב 2. כמובן אני מראה לכם כרגע את זה באתר, אבל באפליקציה זה מופיע גם, וזה מטריע לתלמידים, וזה כל כך מומלץ ושימושי, ואין יותר, ואני תמיד ממליצה להשתמש באופציה הזאת, היא רלוונטית, היא שימושית מאוד, על מנת, בעצם מומלץ בעצם לתלמידים להשתמש באופציה הזאת. רק רגע אני רוצה לראות למה זה לא יעשה לי יצוא לאתר, תכף אנחנו נבדוק למה זה לא יעביר לנו, כי סך הכל לא תכננתי להדגים לכם גם באתר. הלאה, אז שוב מה שדיברתי אתכם לגבי התצוגה, עכשיו כמובן באפליקציה רואים את השינויים השוטפים, ביטול שיעור, שינויים בחדר, אתם יודעים כרגע מבחינת החדרים יש המון שינויים בגלל הקפסולות, גם שינויים בחדר, כל הנושא של השוטף, מוצגים לתלמידים, זה אירועים, מבחנים, הכל משתנה, אנחנו עובדים בשלט רחוק עם התלמידים, אז הכל מופיע באפליקציה. ברגע שאני רוצה להתקן עם תלמיד מבחן, מאוד מאוד פשוט, זה מטריע לו באפליקציה, הוא רואה מתי המבחן שלי, רוצים לעשות לו איזה מטלה, זה מופיע באפליקציה, רוצים לעשות להם איזה מפגש בזום חברתי, זה מופיע להם באפליקציה. ההמלצה היא להשתמש בעצם באפליקציה של שחף, לכל בית ספר יכול לקבל אתר, באתר הזה הוא מגדיר, יש לזה סרטוני הדרכה איך להשתמש באתר עצמו, זה מאוד שימושי ומומלץ. אני מקווה שעד לפה עסקתי בהדרכה בכמה שיותר נושאים שהם רלוונטיים והם רלוונטיים לכל מה שקורה ולמצב ולפי החידושים שהוספנו בשחף. עוד משהו שהוא חשוב, בקבוצה משנית, מה זה אומר קבוצה משנית? מילה נרדפת לקבוצה משנית, זה קבוצה של קפסולה. קבוצות של קפסולה שאני עומדת אליהן כרגע עם העכבר, אי אפשר להזין בהם ציונים תקופתיים, רק בקבוצה ראשית, אוקיי? דבר נוסף, בתי ספר שלא עשו לפי הפיצול של קפסולות המסורתי שיש בשחף, שהרגיל לפי המבנה הקבוע שיש, כי הם פיצול לקפסולות, כלומר הם לקחו נניח את כיתה, בואו נלך לכיתות הגבוהות, כיתה ט'1 וט'2, ויצרו כיתה שזה ט'3 שזה היא כיתת הקפסולה, כלומר משני כיתות הם יצרו עוד כיתה אחת שהיא כיתת אם, במקרה הזה אין קבוצה ראשית, במקרה מה שעכשיו אני מסבירה אין בעצם קבוצה ראשית, ט'1, ט'2 וט'3, שוב אני אסביר מה הכוונה, ט'1 וט'2 זה שתי כיתות אם, ובט'3 מורכבת מתלמידים מכיתה ט'1 וט'2, במקרה הזה שאנחנו בעצם לוקחים שני כיתות אם ויוצרים כיתה נוספת, אין קבוצה ראשית, כי כל כיתה זה קבוצה ראשית ייחודית לעצמה, במקרה הזה אין צורך בקפסולות, ובאמת המון בתי ספר במיוחד היסודי בנו בצורה הזאת. למי שיש שאלות בנושא הזה אפשר לשאול, תכף אנחנו נשמע את השאלות שלכם, גם מה שכתבתם וגם למי שיש שאלות בעל פה. דבר נוסף, אם נוצר מצב שאתם רוצים כן להפוך את הקבוצה לקפסולה ובמשוב היא לא הפכה להיות משנית, יש מצבים כאלה שזה קורה, אני לא זוכרת במדויק סיפור כזה, אבל היה לי הרבה סיפורים כאלו, אנחנו כן רוצים לאחד אותה לקבוצה הראשית.
דרך אגב, האופציה שעכשיו אני מסבירה יכולה לשמש אתכם לאו דווקא בתקופה של הקורונה, להמון דברים ומושגים, נגיד מורה יצאה לחופשת לידה, רוצים להציג לה את הנתונים, לאחד לה את הנתונים למורה שמחליפה אותה. אם, כמובן, כשעשיתם קליק ימני בעכבר פיצול לקפסולות, אוקיי, אוטומטית זה הופך להיות ראשית וזה הופך להיות משנית. אם במקרה ולא נוצר המצב הזה במשוב, כמה שתוכלו לראות שנגיד 231 כתוב עליה ראשית ומתחתיה כתוב משניות. מה המשניות שלה? 6103, 6104. אם זה לא נוצר מצב כזה, אנחנו כותבים C נקודותיים 231, תכף אני אסביר, C נקודותיים 231. מה עושה ה-C נקודותיים? הוא מאחד, הוא אומר, הנתונים שנמצאים פה, הם יוצגו ב-231, ואוטומטית הוא הופך את הקבוצה הזאת למשנית ואותה לראשית. גם כנ"ל פה, הנתונים שנמצאים פה, הם יוצגו בקבוצה הראשית. אני זוכרת שה-C נקודותיים שימש אותי לסיבות רבות ובעיות מוזרות ומעניינות שהיו בשחף, וה-C נקודותיים החדש הזה באמת שיפר בהרבה דברים, הרבה בעיות שנגרמו, ולאו דווקא בנושא הקורונה. אז ה-C נקודותיים ראוי לשימוש בהמון דברים. לגבי שיבוץ תלמידים והעתקת תלמידים וכל הקפסולות, זה אפשר לפנות אלינו בתמיכה, כי אני מאמינה שזה נושא של המזכירות, ופחות נושא אם המספרות נמצאות פה, אז זה בנושא הזה. טוב, הלאה, בואו נראה, אני רואה כאן שיש כאן שאלות, אנחנו נתחיל עם השאלות. איך אני יכול לדעת או לתקן מספרים שגויים במעבר למשוב? מספרים שגויים, בדרך כלל קבוצה שגויה היא מופיעה כסימן קריאה אדום, היא מופיעה פה ממש איפה שהעכבר שלי נמצא, כסימן קריאה אדום. אם אני אעמוד על הסימן קריאה אדום, אני יכולה לראות מה חסר, אולי חסר תעודת זהות של מורה, אולי חסר שם של מקצוע, אולי חסר חטיבה, ואז אנחנו עומדים על הקבוצת לימוד, בקליק ימני בעכבר מאפיינים, קליק ימני בעכבר על הקבוצת לימוד מאפיינים, ומתקנים לפי הצורך, אם זה הוראה, אם זה חטיבת ביניים, תלוי בתאריך התחלה ותאריך סיום של הקבוצה. זה בנושא הזה, לתקן מספרים שגויים. בואו נראה, אורית גם כתבה לי, יש אפשרות להמיר שעות של מורה מכיתה אחת לכיתה אחרת. אם מורה כבר מלמד 4 קפסולות, אני רוצה לנצל את השעות שלו לכיתה אחרת. איך עושים את זה? מורית, אני אשמח שיותר תסבירי לי את זה בעל פה, כי הבנתי את השאלה, אבל אני אשמח לשמוע אותה בעל פה יותר. האם הקבוצה עם מורה אחת זה היה לקבוצה עם מקצוע זהה, אבל שבו מלמדת מורה בתוספת מורה נוספת? שנייה, נקרא את זה יותר באיטיות, מה שמיכל כתבה. האם קבוצה עם מורה אחת זהה לקבוצה עם מקצוע זהה, אבל שבו מלמדת מורה בתוספת מורה נוספת? בעצם מה שאת כותבת פה מיכל, זה נושא שבעצם יש מורה שהיא הראשית של הקבוצה, ויש מורה נוספת שבדרך כלל זה כוח עזר, מורת עזר, והיא המורה הנוספת, ולכן זה בעצם הקפסולות, או שעושים איחוד קבוצה, שהמורה המשנית יוצגו לה, כל הנתונים יוצגו לקבוצה הראשית. אני מקווה שהבנתי אתכם בשאלות. אם לא הבנתי, אתם יכולים, זה הזמן לשאול את השאלות ולדבר כרגע, וכמובן כל בית ספר שיש לו שינויים שרלוונטיים ונושאים שקשורים רק אליו יכול עכשיו לשאול. יכול להיות שהשאלה שלו תעזור לחבר אחר כאן במפגש לתשובה שעולה לו או שהוא פתאום נזכר בה. אז זה הזמן לשאלות למי שרוצה לשאול. לי יש שאלה. אני חושבת שהבנתי איך עושים את זה ביעדכן הערה, אבל אולי יש דרך אחרת יותר טובה. אם אני רוצה לעשות שינוי במערכת בלי קשר לסינכרוני והכל, זאת אומרת יש לי שבוע אחד שיש לי בו יום של טיול, אז אני משאירה, אבל זה רק לאותו שבוע, אז אני עושה את זה באותה הדרך, בערוך מאפיינים לפי שבוע ובעדכן הערה, או שיש דרך אחרת חכמה יותר? כן, בשחף ודאי שיש דרך אחרת, זה נקרא כל מצב השוטף. כל מצב השוטף זה השינויים שמתקיימים ביום יום, אם זה אירועים, מבחנים,
היעדרויות, מילואי מקום, וזה לכן אמרתי מלכתחילה שמומלץ להשתמש באפליקציה, ואז זה מוצג לתלמידים השינויים השוטפים. כמובן, אם את כרגע לא משתמשת בנושא הזה של השוטף, אז את יכולה להוסיף את זה בהערה, וזה יוצג לתלמידים בהערה, שיש טיול. אוקיי, פחות מטריד אותי התלמידים, יותר, אני רוצה רק בעיקר למורים, אז איך אני נגיעה לנושא הזה של מצב שוטף? אז שוב, השוטף צריך ממש לעשות עליו הדרכה מסודרת, להכיר אותו. אז זה בכל מקרה את יכולה לעשות הדרכה, תדברי איתנו אחרי המפגש הזה, תדברי עם הצוות תמיכה שלנו, נקבע הדרכה על השוטף שתכיר את כל הכלים של השוטף, איך להוסיף ואיך להתקן אירועים. אם את רוצה בכל מקרה להתקן את המורים על איזשהו אירוע, דרך אגב באינטרנט, שליחת מערכות מורה, יש לך אפשרות לערוך כותרת, ובכותרת את יכולה לרשום להם שביום רביעי יתקיים טיול. זה אפשר לערוך את זה בכותרת הראשית, בכותרת של השליחת מיילים למורים, או כן, כמובן... אבל אז זה לא מופיע במערכת עצמה. זה לא מופיע בתוך המערכת, את יכולה להסתכל, אירוע, נגיד טיול, יום חמישי, נניח כתבתי את זה. מכירה, אוקיי. ואז את רואה אירוע טיול, אבל זה לא מופיע בתוך המערכת של המורה, כמובן גם פה, דרך אגב, אם את שולחת מיילים למורים, נגיד מורה ספציפי, את רוצה לרשום לו משהו, את יכולה גם פה לערוך את השינויים. ממש פה, לרשום הערת ביניים בתוך הטבלה, בתוך המשבצת הזאת. לרשום איזשהו משהו שאת רוצה לרשום למורה. או כמובן, זה להיכנס לתוך המערכת השבועית, או של המורה, או של הכיתה, קליק ימני באחווה, ארוך מאפיינים לפי שבוע, כן הערה לשבוע זה. אז אפשר לרשום, נניח חדר, נניח את כותבת לו הערה רק לשבוע הזה, חדר 12. ואז הוא יראה שהוא נמצא בחדר 12, רק בשבוע הזה. תודה. בבקשה. אבל אם אין עוד שאלות, אז אולי כן שאלה, זו שאלה של מתחילים, אז אני מתנצלת. אין בעיה, הכל בסדר. אוקיי, יש לי חיילים ושינשינים שהצטרפו לבית ספר, ואני רוצה שגם הם יקבלו את מערכת. איך אני מוסיפה את המיילים שלהם לתוך המערכת? יש לך פה את הרשימה של המורים, בסדר? אם זה מורה חדש, כאילו השם שלו לא מופיע פה אפילו שזה חייל, את לוחצת פה על הפלוס הירוק, מוסיפה אותו בשם מורה, וכתוב כאן כתובת של הדואר אלקטרוני. פה זה נמצא בפלוס. אם זה שם של מורה שהוא קיים כבר, נניח ציון, אני עומדת פה על העיפרון, שזה נקרא עריכת פרטים, מסמנת אותו, ופה אני מעדכנת את הדואר האלקטרוני של ציון. בסדר? כן, סבבה, תודה. כן, יש עוד שאלות? כן, סליחה, אז יש לי עוד שאלה. כשאני מנסה לשחק עם המערכת, יש לי אפשרות לעשות undo, זאת אומרת, אם אני קצת מנסה... קונטרול Z. יש. קונטרול Z עובד בשחף, שחוזר פעולה אחורה, זה דרך אגב לא נראה לי שהרבה מכירים את הפעולה הזאת, שקונטרול Z חוזר אחורה. מהמם, שדרגת את חיי עכשיו, איזה יופי. ועוד שאלה, אם כבר התחלתי לדבר על האפליקציה, אם בעצם אני פשוט מורידה וזה מעדכן לי את כל הנתונים של כל הבית ספר ישר אם אני מורידה את האפליקציה? בעיקרון, אם אנחנו מדברים על האפליקציה, אמור להיות לך כתובת של אתר אינטרנט. בכל בית ספר באינטרנט יצאו מערכות לאתר, אמור להופיע פה כתובת אינטרנט. ברגע שלא מופיע לך כתובת של אינטרנט, אנחנו נצטרך ליצור לך אתר, ואת תצטרכי לפנות לתמיכה של שחף על מנת שניצור לך אתר ולהשתמש באתר. האתר זה בעצם אפליקציה, האתר והאפליקציה זה אותו דבר. אוקיי? במנבט? איפה בדקת את זה, את האינטרנט? באינטרנט, פה, יצאו מערכות לאתר. פה זה נמצא. ואם אין לי כתובת אתר, אז אני צריכה כתובת אתר, ורק אז אני יכולה... כן, כן. אוקיי, ואיך אני עושה את זה? אז אני שותקת. תפני לתמיכה שלנו ואנחנו ניצור לך אתר, בסדר? אני יכול לשאול, רבקה? כן, ודאי. איפה אפשר לקבל בבקשה את כל הקיצורים, רשימה של כל הקיצורים שאפשר להשתמש בהם בשחף? הקיצורים, אם את לוחצת פה... הם מפוזרים, אני בדקתי בוויקי, אבל הם מפוזרים, צריך לחפש אותם.
אני שואל אם יש איזושהי טבלה, איזשהו דבר שיכול לעזור לנו. אם אין, תחשבו על זה. לא, למה? שנייה, אני מנסה להבין, כאילו זה חשוב לי מה שאתה אומר. בעזרה קיצורי דרך, כשאני נכנסת לקיצורי דרך, אני אפתח רגע, אני אציג לכם את מה שנפתח לי. תאמר לי רגע, מה הבעיה פה בקיצורי דרך? כאילו כן מחלק את זה לפי הגיליון ולפי שיבוץ במערכת שעות. הבנתי, אוקיי. אתה מכיר את זה? זהו, לא הכרתי את זה. אז זה נמצא, אתה יודע איפה זה נמצא? ראיתי. יכולה אולי לשלוח לנו את זה בצ'אט לכולם, את הלינק לזה? כן, אני אשלח את הלינק. זה מהתוכנה. אני אשלח גם את הלינק, אבל זה נמצא בעזרה, ויקי מערכת שעות, זה נמצא שם, הקיצורי דרך, זה שוב אני אפתח, בעזרה, קיצורי דרך. יש לנו פה קיצורי דרך. פשוט לא ידענו שזה קיים פה. כן, אתם יודעים. הכל נמצא, אבל מפוזר, צריך... יש כל כך הרבה מה לדעת, אז זה עניין של זמן, לאט לאט מכירים עוד ועוד כפתורים ועוד... צודקת בהחלט. רבקה, אפשר לשאול שאלה? כן. אני מתנצלת מראש, נכנסתי באיחור כי סיימתי שיעור. רציתי לשאול על דרך שבה אנחנו מציגים את השיעורים לתלמידים, הם יכולים לראות אם השיעור מקוון או מתוך בית הספר רק באתר? תלמידים יכולים, כרגע התלמידים יכולים... דיברת על אפליקציה, נכון? כן. כרגע, אם את מגדירה את הסוג למידה לפי השחף, שאני עושה קליק ימני בעכבר, אז כן סוג למידה נניח מקוון. ראיתי את זה, כן. האייקון הזה לא יופיע במשוב. אני יודעת, הוא יופיע באתר, ראיתי אותו. נכון, מצוין. אך ורק באתר, נכון? או באפליקציה של שחף. אם את רוצה לראות איך זה מופיע באפליקציה, אני יכולה כרגע להראות לך. אני אשמח לראות. ושאלה נוספת, המורים, איך הם רואים את זה אם זה לא מופיע להם במשוב? המורים יותר קל לנו לשלוח להם את המידע בעזרת אינטרנט, שליחת מערכות מורה. כלומר, הסימנים האלה יופיעו להם במערכות גם? בכתב יהיה כתוב, יהיה כתוב מקוון. רק רגע, אני רוצה לפתוח לך, אני סתם אפליקציה. דרך הטלפון שלי, אפליקציה של כיתה מסוימת, צריך בית ספר מסוים על מנת להראות. עכשיו בינתיים אני אשאל עוד שאלה, בסדר? כן. אנחנו כמובן מזמן פיצלנו את הקבוצות לקפסולות, ושיבצנו ילדים בקפסולות, המזכירות שיבצו, אבל לא שיבצנו את הקפסולות בשחף עצמו. בראשי. כלומר, המערכת בראשי, אין קפסולות בראשי. אין תלמידים. עכשיו אני... סליחה? התכוונת שאין תלמידים לא שיבצתם תלמידים בקבוצה הראשית? לא, שיבצנו תלמידים בקבוצה הראשית, ומשם לקחנו לקבוצות, לקפסולות. בסדר? כן. עכשיו אני רוצה לבנות מערכת שהיא מורכבת, אני בדיוק נכנסתי שאת סיימת לדבר על זה. אני רוצה לבנות מערכת של הקפסולות, איפה אני עושה את זה? אני פותחת עוד מהדורה? כן, עדיף לך לפתוח מהדורה נוספת, אם אני לוחצת פה על... יש לי מהדורה ראשונה ויש לי מהדורה שנייה שקראתי לה מהדורת קפסולות. כן, עכשיו למה חשוב לי, למה עדיף במהדורה? כי הגיליון הוא אותו גיליון, כלומר במהדורות הגיליון נשאר אחיד לאורך כל הפרופיל הזה, כלומר כמה שמהדורות שתצרי, זה יהיה בעצם אותו גיליון, לכן ההמלצה היא לפתוח מהדורה נוספת כדי לשים לב בדיוק של הקבוצות. ואז... אבל אני בעצם פותחת את המערכת של הכיתה, ואז משבצת את הקפסולות במערכת? הקפסולה בעצם זה כיתה בפני עצמה. אם את מסתכלת פה סביב המערכת, את יכולה לראות שכתוב א2א, א2ב. זה כיתה בפני עצמה. את פשוט נכנסת לכיתה עצמה ומתחילה לשבץ את המערכת. ומשבצת. כן. הבנתי אותך. כן. רגע, ואחרי ששיבצתי, אני גם צריכה לאפיין את הלמידה, אם היא סינכרונית, אסינכרונית. בדרך כלל רוב השעות של הקאפ, איזה, את יסודי או על יסודי? לא, אני על יסודי הגדול מאוד. אז בכלל, אז יותר... אנחנו 1,000 תלמידים, ואני מנסה למצוא את הדרך להעביר את כל האינפורמציה.